שמי דוקטור נועה בן עמי, אני מהמחלקה לפיזיותרפיה כאן באוניברסיטת אריאל. אוטוטו אנחנו מתחילים את כנס הקיימות ברפואה, ראשית אל תזיק. קיימות זה לא תמיד ברור לכל האנשים, אנחנו רוצים לשמור על המשאבים של כדור הארץ, אותו דבר ברפואה. זה הכנס הראשון בנושא קיימות, צריכים רק להמשיך עם זה ולעשות שינוי בעולם. עשיית היתר ברפואה, שהיא לא דבר מובן מאליו למי ש... מוכשר כמטפל לאורך הדרך, נושא חשוב מאוד לדבר עליו. כחמישית עד שליש מהחולים מקבלים טיפול או שירות שאין עדות שהוא מיטיב איתם. ולא רק זאת, הם מיותרים, לא יעילים וגם עלולים להזיק. כמי שכיהן כמנהל מחלקה פנימית שנים רבות, נהגתי יום אחד להגיע עם עמיתיי הרופאים ולקבוע איזשהו כלל. כל איש שהוא קשיש, בוא נראה את התרופות שלו, ונראה אם אפשר לצמצם 4 מתוך 10 התרופות. וראה איזה פלא, לא קרה שום דבר, ומספר תופעות הלוואי או השפעות הלוואי צומצם באופן בולט ביותר.